מכירים את שרה סילברמן? שרה סילברמן היא שחקנית וקומיקאית עם פה ג'ורה, שעשתה קריירה מבדיחות על הפרשות גוף. So it was a nightmare. I learned a lot of skills, like complete disassociation. making a cot over soaking wet sheets while I stink like piss. עכשיו תראו, להיות קומיקאית עם פה ג'ורה זה מגניב וחתרני וכמובן מאוד פמיניסטי. אבל בסוף קומיקאי צריך להצחיק, ושרה סילברמן כבר הרבה זמן לא מצחיקה. אין דבר יותר עצוב מקומיקאי לא מצחיק. למזלה של סילברמן היא גם אזרחית נאמנה ברפובליקת הקורבנות האמריקאית, שמאשימה את כל העולם ובת זוגתו על הרצף המגדרי בפגמים שלה. אז היא מצאה השם, Jew Face. נסביר, בקרוב יעלה לאקרנים סרט על חייה של ראש ממשלת ישראל לשעבר, גולדה מאיר, זכרה לברכה, בכיכובה של השחקנית הבריטית אלן מירן. סילברמן כועסת שבמקום ללהק לתפקיד יהודיה, למשל אותה, להיקו שחקנית לא יהודיה, מירן, רק בגלל שיש לה, כלומר, Jew Face, פנים יהודיות, ובעיניה זה גזעני, מתנשא ולא תקין פוליטית. Jew Face... doesn't feel good to say, is defined as when a non-Jew portrays a Jew with the Jewishness front and center, often with makeup or changing of features, big fake nose, all the New York-y or Yiddish-y inflection. And in a time when the importance of representation is seen as so essential and so front and center, why does ours constantly get breached, even today, in the thick of it? הטיעון של סילברמן מרתק, כי הוא חושף את המחלה האוטואימונית שתוקפת את עולם היצירה והאומנות בכלל, ומאיר באור מגוחך את הזהות היהודית האמריקאית הרפורמית בפרט. ברעיונות רבים שערכה, סילברמן מתגאה במשפחתה הרפורמית, ובעיקר באחותה הרבה רפורמית שמתגוררת בירושלים. אלא שאיליה וקוץ בה, כי בעיני הרפורמים הזהות היהודית לא נשענת על הלכה, מסורת, סנטימנט לאומי, אלא בעיקר עניין של הרגשה ופולקלור, קישוט אקזוטי, כפי שהגדיר זאת בן שפירו. But Reform Judaism does not strictly abide by any form of halakha, it doesn't abide by Jewish law, it has nothing to do with Jewish philosophy. It really is just progressivism masquerading as religion. את השאלה נפנה לגברת סילברמן. אם עד עכשיו הזהות היהודית שלך באה לידי ביטוי בקידוש על שרימפס ובנגינת עוגב עם החברים הגויים שלך מטמפל אמנואל, איך פתאום עכשיו היא הפכה לגזע ורק לשחקנים יהודים מותר לשחק תפקידים של יהודים? התשובה התמונה בטרגדיה של עולם היצירה והאומנות בימינו. סילברמן אומנם יהודייה, אבל היא גם לבנה. ובאמריקה של היום הלבנים הם הרעים, הם הפריבילגים שצריכים לחפר על חטאיהם בפני השחורים. סילברמן הבינה את העסק והצטרפה לשגעת פוליטיקת הזהויות. ועכשיו היא על תקן הקורבן שמשתמש בזהות היהודית הכי רדודה, הכי פרימיטיבית, כדי לקבל תפקידים. כפי שפתחתי, עולם האומנות והיצירה סובל בשנים האחרונות מהתמכרות הולכת וגוברת לתרבות פוליטיקת הזהויות. מה שחשוב היום באודישנים בהוליווד זה לא איכות המשחק, אלא צפיפות הפיגמנטים. טקס האוסקר הפך כבר מזמן למפגן מחאה של BLM, וענקית הסטרימינג נטפליקס מתפקדת כזרוע ביצועית של רשידה טליב. תוסיפו לכך את תרבות המחיקה של יצירות קלאסיות שלא מתיישרות עם הפוליטיקלי קורקט, כמו חלף עם הרוח, בית קטן בערבה ואוהל הדוד תום, ותקבלו עולם יצירה שישאיר אותנו בסוף רק עם סרטים אינפנטיליים על גיבורי על מקומיקס. התנועה הרפורמית באמריקה היא חלק ממהלך גדול. מרוב רצון להיות מיוחדים, אוניברסליים ורב תרבותיים, מגיעים בסוף, בקצה שרשרת הטרלול, לרציונל האנטישמי שעומד מאחורי חוקי נירנברג והפרוטוקולים של זקני ציון. אפים גדולים. איך אמר פעם סארט? יהודי הוא מי שמצביעים עליו שהוא יהודי. או בגרסה העכשווית, יהודי הוא מי שיש לו פרצוף של יהודי. ערב טוב, פרסומות, וחוזרים עם תחקיר הקולנוע הישראלי. Thank you.